שלום לכם, אנחנו במפגש נוסף בתוכנית לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. המפגש שלנו היום מתמקד בדינה ובעניינים של טוב ורע, אונס, אלימות, צדק ומוסר. איתנו במפגש כמעט כמו תמיד. אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, והפעם הוא ישוחח עם האומנית הישראלית נטע הררי נבון. יהיה מעניין. שלום, בוקר טוב. אנחנו בפרשת וישלח, והפעם באופן בלתי רגיל, בהשוואה לכל הפעמים הקודמות שהתארחתי כאן במוזיאון ופגשתי יוצרים ואוצרות, יש לי חוויה מיוחדת שאני רוצה לשתף אתכם בה, וזה לפגוש אומנית למען האמת, ולדבר על היצירה שלה שנמצאת כאן מאחורינו. זה דבר שונה לחלוטין מכל מה שעשינו עד עכשיו, כי עם האוצר אתה מדבר על יצירה. פה אתה מדבר עם אומנית על היצירה ועליה גם יחד. הלוואי ויכולתי שדיברנו על פיקאסו לפגוש אותו, או על דגה לפגוש אותו, או על מי שפיסל פסלים ביוון העתיקה. פה אני אנצל את זה, נטע הררי נבון. אני אנצל את זה בחלק הראשון של הפגישה, כדי קצת לטעות על קנקנך כיוצרת, ולראות איך זה משתלב בהבנה של היצירה המופלאה הזאת. מדהימה. זו מילה שאני לא משתמש בה הרבה, מי שמכיר אותי יודע. להוציא מהם את המילה מדהים צריך לעבוד קשה. פשוט יצירה מדהימה, ואני רוצה לדבר גם עליה לאחר מכן. אז תחילה ברשותך קצת על נטע הררי נבון. אני יכולתי לקבל עבודת MA על מה שלמדתי כשקראתי עלייך בכל מקום שיכולתי. יש לי דוקטורט אחד, עבודת MA, ואשאל כמה וכמה שאלות וכמה עניינים. אם אני חושף יותר מדי, תעצרי אותי. אני לא רוצה שאנחנו נפלוש לתחומים שהם לא ראויים. אנחנו לא הכנו את זה מראש בצורה מדויקת. בכל זאת, אני רוצה להבין את, כמו שאמרתי, את ה-MA שלי בנטע הררי נבון. אז ההתחלה היא כמובן בתל אביב. ההתחלה היא ביהוד. יהוד, כמעט, סליחה, ביהוד. בת בכורה? בת בכורה. להורים מורכבים. כן. בת בכורה ל4 אחים, עוד 2 אחיות ואח. אמא, זכרה לברכה, היא לא בין החיים עוד, נולדה בפולין לזוג ניצולי שואה. אבא שהיה באושוויץ, והייתה לו אישה וילדה לפני שהוא פגש את... סיפור כואב, כן. את סבתא שושנה. ולאבא שנולד בתל אביב, אבל בן למשפחה שהגיעה בשנות ה-40 מתימן, והם נפגשו ביהוד, בית מול בית, כילדים. אני מדלג על הילדות, אבל אני עובר למעשה שהתחלת, באיזה גיל את מציירת למעשה? ככל זכור לך. צריך להבדיל, אני כילדה ציירתי וניגנתי ועשיתי המון דברים ואהבתי המון דברים, אבל ההיקשרות של החיים שלי לציור, אם אני מנסה ככה בדיעבד לראות, קרתה בטל מיילין. טל מיילין, ספר לאומנויות, כן, ספר לאומנויות, כן. וממנו אני מבין ההמשך היה לבצלאל? למדתי בבצלאל שנה. בסיום השנה הראשונה, כאילו עזבתי עזבתי בסערה. אסור היה לצייר באותם שנים, ואני באתי עם מטענים מאוד חזקים וקשים לציור. הציור היה כמו אוויר לנשימה עבורי ועבור אותם סיפורים, ואסור היה לצייר. היה צריך לעשות אינסטליישן, ומי שצייר לא התייחסו אליו, או שהתייחסו כאילו שזה באיזושהי נחיתות. ובסיום השנה הראשונה עברתי ללמוד עיצוב תפאורות לתיאטרון באוניברסיטת תל אביב. מהר מאוד הבנתי שאני לא מעוניינת להיות מעצבת. אבל סיימת תואר ראשון, סיימתי, זהו, כבר לא... אז כבר לאן נעת מכאן? ואז עברתי למדרשה וסיימתי, למדתי 2 במדרשה וסיימתי כבוגרת המדרשה. שלא יודע, זה בית ברל. כן, היום כמובן, בית ברל, גם כאומנות. כן, כן. אז זה ממקום למקום, ואז טוב, אני רואה אותך גם בדוד ילין. נכון. לפני כמעט קצת יותר מ5 שנים,
למדתי תואר שני בטיפול באומנות בדוד ילין, פה בירושלים, וזו הייתה חוויה מדהימה. עכשיו חזרת לבצלאל בתור מורה. כן. נקמה מתוקה. זה היה בשנה השנייה ללימודי הטיפול שלי, כשהגעתי לטיפול מתוך, והעבודה הזו, זה מעניין, התחילה בשנה הראשונה ללימודי הטיפול. הגעתי לטיפול מתוך רגע שבו עמדתי מול פחד מאוד גדול שלי. הרגשתי שאני לא יכולה להמשיך בתוך עולם האומנות, אני לא יכולה להתבגר בתוכו ולגדול ולהתפתח. ועברתי לעולם הפסיכותרפויטי, לעולם המילים, ובשנה השנייה קיבלתי את שתי הצעות באותו שבוע, גם לחזור וללמד, קיבלתי חצי משרה בבצלאל, וגם השתתפתי באיזו תערוכה בינלאומית שבעצם קיבלתי משהו שהייתי זקוקה. אני רוצה לשאול אותך עליה עוד רגע, אני הולך בעקבותייך, זה פה קטע קטן נחמצנו בשלב כלשהו, וזה המפגש שלך עם הרבנית ימימה. אוקיי. שהופתעתי לראות אותו באיזשהו מקום ברזומה שלך. הוא תרם תרומה כלשהי לעיצוב האישיות שלך? וואו. ימימה היא חלק מאוד משמעותי בהתפתחות שלי ובגדילה שלי. החלק הכי ממשי זה בהפיכה שלי לאימא. אני חושבת אתם לשתי בנות. אני אימא לשתי בנות, כן, נשואה לדוב. דוב זה דוב נבון, מי שעדיין לא עמד על הקשר למילה נבון. כן. ולמדתי אצל ימימה כשהיא חייתה 3 שנים, ואז היא נפטרה ולא חזרתי ללימודים. ושם בעצם הוכשרה הקרקע להפיכה שלי לאם, ממש ככה. עברת חיים מאוד מורכבים וארוכים בדברים האלה. אז בקצרה עוד דבר אחר, של תערוכות יחיד, היו כמה, נכון? כן. גם בחוץ לארץ? בחוץ לארץ היו כמה התנסויות, כן. מה המזכירה שם זו תערוכה שהייתה בלונדון, שאת תמיד חושבת שהיא אחת מהפסגות של העבודה שלך? כל החוויה הייתה מין פסגה, גם כמעט ההחמצה של הדבר הזה, זה היה איזה מפגש. אני לא עניתי למיילים של בנקסי במשך חצי שנה. הייתי במצב מאוד סגור מול העולם, הייתי בתוך המשפחה שלי, בניתי בעצם משהו מאוד ביני לבין עצמי, בניתי את היסודות, והעולם היה, מישהו כתב לי באיזה כתובת ארוכה באנגלית, והיה לי וירוס באותה תקופה במחשב, והייתי בטוחה שיש פה סכנה, ולא עניתי במשך חצי שנה, וממש במקרה עניתי, ותוך שבוע, והבנתי מול מה אני עומד, תוך שבוע הוצאו העבודות לאנגליה, ואני הוטסתי לפתיחה, וחוויתי חוויה שחלמתי עליה, שאפילו לא העזתי לומר שחלמתי אותה. והמחשבה שבגלל שהייתי סגורה, החמצתי כל כך הרבה הזדמנויות, היא שלב מאוד מכונן בשש שנים שהתפתחו מאותה חוויה. אז השאלה אלייך עכשיו, אחרי כל הדברים האלה, שקצת חשפנו את נוגה, זה רלוונטי לעבודה שלנו שאנחנו רואים פה על המסך? או כל זה דבר שונה לחלוטין, ועבודה לחוד, ואת עם כל הסיפור של בצלאל וימימה והטיפול וחזרה, האם זה רלוונטי להבנת היצירה הזאת לתולדותיה? אין ספק, בטח. לכן ברור לך למה זה מאוד חשוב לי לחשוף את הנדע שבית מאחורי היצירה עד עצמה. אבל את יודעת, יש בעיה מאוד גדולה, וקצת רמזתי לך בשיחה המקדימה. אני מלמד ספרות, לימדתי ספרות, ועברתי חוויה דומה לשלך עם כיוון אחר לגמרי. כשסיימתי תעודת בגרות לפני הרבה מאוד שנים, כל בחינות הבגרות שלי במדעי הרוח היו סביב שאלה אחת בלבד. מה התכוון המשורר? שאלה ידועה, קראנו את ביאליק, קראנו את שרניחובסקי, קראנו את ספר תהילים, וידענו מה התכוון דוד במזמור זה וזה, מה התכוון ביאליק בבריכה, ומה התכוון שרניחובסקי בנוכח פסל אפולו. איך ידעתי מה הם התכוונו? המורה אמרה לי מה הם התכוונו, ואני בבחינת הבגרות אמרתי מה שהמורה אמרה לי. איך המורה ידעה?
היו ספרים שכולם קראו, של דובשני. זה כבר לא קיים היום, והמורה קראה את דובשני, ומדובשני המורה אמרה לי, ואני בבגרות, ובאתי לאוניברסיטה. המפגש שלי עם האקדמיה היה טראומטי, כי בשיעור הראשון, פרופסור שקד, זכרו לברכה, אמר לי, מה אכפת לי, מה התכוון המשורר? המשורר מת, כך הוא אמר. המשורר כבר מת, עכשיו יש לנו יצירה מול עינינו, בואו נראה מה אומרת היצירה. בואו נדבר על היצירה הזאת, בלי לשאול בכלל מי היוצרת. מבחינתו, אפשר היה לדבר על שיר, בלי לדעת אם זה תרגום מסינית של משוררת סינית עתיקה, או זה שיר מודרני שנכתב עכשיו ותורגם משפה אחרת. ניתן לטקסט לדבר, זה לא הצליח. גם לטקסט לא ניתן לדבר, ובסוף מה שקרה אחר כך, בואו נשאל כל אחד והקוראים, מה אתה מוצא בשיר. זה מה שקרה. מכוונת המחבר לכוונת היצירה, עברנו לכוונת הצופה. אנחנו נוכל לדבר על היצירה הזאת שלך, אולי נראה משהו שונה לחלוטין ממה שאת רואה כאן. אבל בכל מקרה, השאלה של אומן שמפרש את יצירתו היא מאוד מאוד, מאוד מאוד מעניינת ומרתקת. אני מסכימה עם המנחה, פרופסור שלך, גם עבורי כיוצרת, השלב שבו אני צריכה לתת הסבר, הוא שלב אחר לגמרי מהשלב שבו הדבר הזה נוצר. וכל מפגש מאלץ אותי, כי זה לא בטבעיות, בטבעיות שלי זה להמשיך ליצירה הבאה, מאלץ אותי להתבונן ולשאול את עצמי את אותן שאלות. קורה לי שאני כותב משהו, אחרי שנים אני חוזר למה שכתבתי, ומסתכל, אני כתבתי את זה? למה התכוונתי, מה רציתי? זו אותה תופעה של יצירה. העניין של הקרבה והזרות, מה שיוצא ממך. את יודעת, עגנון לא הרשה, אף פעם עגנון לא הסביר את עצמו באף מקום, ולא אני זוכר עוד נקודה אחת לחלוק איתך, למדנו שיר של יהודה עמיחי, ובתקופה שיהודה עמיחי היה בין החיים, והסתובב באוניברסיטה, ופעם היה ויכוח סוער בכיתה, למה התכוון יהודה עמיחי כשהוא אמר, שכחתי כבר מה היה המשפט. והוא נקרא לו, הוא היה בחוץ. נכנס יהודה עמיחי ואמר למה הוא התכוון. אז אמר לו המורה, סליחה, לא הבנת את השיר שלך. כי זה שאתה התכוונת זה לא אומר שזה בא גם לידי ביטוי. אז זה היה מאוד מאוד מרתק. אז בסך הכל קצת שמענו עלייך, לא מספיק, אבל זה ודאי יבוא לידי ביטוי שנדבר על היצירה. אולי נאמר משהו על היצירה או על העבודה, רק מצד הטכני, גודל, החומרים, מה את יכולה לומר לנו? מדובר ב-18 פלטות עץ, מצוירות בצבעי שמן. כל פלטה גודלה 110 על 90 סנטימטר, סך הכל 330 על 540. זו עבודה שהייתה בשלבים. רמז לזה, ושמו אותה פה במעבר בין שתי קומות ליד מדרגות, זה לא נראה לך קצת פוגע? ממש לא, להפך. יש משהו במעבר שיש בו בעצם 3 נקודות מבט שונות שמאפשר לראות את נקודות המבט השונות בתוך הציור, וגם בשבילי זה מימוש ממש לא פחות של משהו, של איזושהי הכרה ושייכות מאוד מאוד עמוקה ועתיקת ימין מבחינתי, של להשתייך לתוך הרצף הזה. בקומה התחתונה פה יש את האומנות הקלאסית, את כל אומני רמברנדט וטיציאן שהיו אהובי נעוריי, ולהיות בדרך אל הקומה המודרנית ולאומנות המופשטת שעכשיו מוצגת, אבל בכלל אני מרגישה... חוץ מזה, שעולים במדרגות, ואתה רואה את התמונה מתגלה לאט לאט, זו חוויה גם כן גדולה מאוד ומעניינת. ככה, הבחירה היא בהחלט טובה. זו יצירה מוזמנת, נכון? כן. בסופו של דבר? כן. דוקטור אברמסון, דוקטור אברמסון, שהוא עמיתי, סליחה, לא דוקטור. החלפתי בין יוצר ליוצר, כן, עמיתי מנדלסון, הוא שהזמין את היצירה, שראה את כולה, שהוא בחר. לא. עמיתי הגיע אליי לסטודיו לפני 3 שנים, כש3 שורות היו מונחות אחת על גבי השנייה בסטודיו, זה המקסימום שגובה הסטודיו מאפשר. השורה השלישית, הרביעית, החמישית, בעצם המרכז הריאליסטי יותר, והוא חשב על הקיר הזה, והוא שאל אם אני יכולה לנסות להמשיך, כן. ומאז קרו כל מיני דברים שאולי נדבר עליהם בהמשך, וכן, עד שהגיעה לכאן, ובעצם רק כשהגיעה הנה, ראיתי אותה בשלמותה. זהו, זו הייתה שאלתי, לא ציירת על סולם גבוה שעלית וירדת או משהו מעין זה.
לא, הגובה, בסוף ציירתי על הרצפה, פרסתי ועליתי על סולם, אבל זה לא באמת מאפשר משהו. והיצירה נעשתה לאורך 7 שנים? 6 שנים? כן, קצת יותר מ5 שנים. במהלכם סיפור בצלאל ודוד ילין נשתלב מיד, שנחזור ליצירה עצמה. כן, יפה. כן. אוקיי, אז ברשותך עכשיו משהו לפרשה, כי אנחנו גם עוסקים בפרשת השבוע, ולא רק בפרשת נטע, ולא בפרשת היצירה יום דין, שנדבר גם על השם שלה. פרשת וישלח היא פרשה קשה, לעיכול. יש הרבה מאוד נושאים שאפשר להגדיר שהם נושאים שיש בהם יסוד של אלימות. זה בהחלט מרתק בהשוואה לאפשרויות של פרשנות של היצירה שלך. זה מתחיל קודם כל במפגש בין יעקב לבין איזה אדם דמוני, איזה שד, איזה משחית, איזה מלאך שפוגש בו בדרך לארץ ומנסה להרוג אותו. זה ממשיך במפגש מפחיד אפשרי בין יעקב לבין אחיו עשיו, פחד גדול שלא מתממש. לאחר מכן בא הסיפור הגדול, גדול הטרגי, על סיפור אונס דינה. גם על זה ודאי נדבר. אונס דינה בידי שכם בן חמור, הנקמה הגדולה מאוד של אחיה של דינה באנשי שכם, ששוחטים את כל העיר כולה וכו'. ועוד לא גמרנו בזה, יש לנו גם אחר כך סיפור נוסף, של מעשה מאוד קשה, של ראובן, ששוכב עם פילגש אביו, עם בלהה. כלומר, למעשה אונס נוסף. יש פה 2 סיפורי אונס, 2 סיפורי מפגש, זו פרשה מאוד מאוד כבדה מבחינה זו. אנחנו נראה קצת מה אומר המקרא, מה אומר המדרש, ואיך כל זה משתלב ביצירה שלך ובנטע. אז ברשותך רגע, נדבר על 2 המפגשים של יעקב. במפגש אחד הוא חושש, הוא פוחד פחד גדול. הוא 22 שנה לא בארץ, השאיר את עשיו בארץ לטפל בהורים הזקנים, הוא יושב לו שם בחוץ לארץ בחרן, נושא לו נשים, עושה כסף, הוא פוחד מה יעשה לו עשיו כשהוא יחזור ארצה. לכן נאמר על יעקב, ויירא יעקב מאוד, ויצר לו, הוא בצרה, ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר והגמלים ל2 מחנות. הוא מחלק ל2 חלקים. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחד והיכהו, והיה המחנה השני לפליטה. ואז הוא מתחנן אל האלוהים ואומר, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדיך. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויקני אם על בנים. הוא פחד אימים מן המפגש הזה, ולכן הוא מתכונן, כמו שאומר המדרש, גם למלחמה, הוא גם מתכונן, מתפלל, וגם שולח מתנות אל עשיו. אבל לפני שהוא פוגש את אחיו, נפגש שלא מתוך כוונה בדבר אחר. ויקום בלילה ההוא, נאמר, ויקח את 2 נשיו, את 6 שפחותיו ואת ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק, והוא מעביר אותם, ואז יוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכול לו, אותו איש לא יכול היה לפגוע ביעקב, ויגע בכף ירחו, הוא פוגע לו בירך, ויעקב יוצא צולע, וגם לכן לא אוכלים את גיד הנשה, זה כבר סיפור לגמרי אחר. 2 מפגשים, אחד שהתממש, ואחד שהיה בפועל של יעקב עם אנשים אחרים. מי היה אותו איש? המדרשים בטוח להם שדובר פה באיזה דמות דמונית. יש מדרש שאומר, זה סמאל, שרו של עשיו. לכל אחד יש שר בשמיים שמשגיח עליו, יש שר ליעקב, שר של עשיו, והשר של עשיו זה סמאל, השטן שבא לפגוע ביעקב. לפי גרסה אחרת זה השר של רומי, לכל מדינה יש שר, ורומי, עשיו מייצג את רומי, הוא בא לפגוע ביעקב. בכל מקרה מדובר פה במאבק בין אדם לבין דמות אלוהית. דרך אגב, מעניין, נזכור את זה להמשך, שנאמר שם ויאבק איש עמו. אז המדרש אומר שהרבה מאוד אבק עלה בזמן המלחמה הזאת, ואם נראה פה תכף בוץ, אולי זה ירשה לנו להתקשר מאבק לבוץ וכו' וכו'. מצד שני, המפגש עם יעקב ועשיו לא גרם, לא הביא לשום פגיעה, אדרבה. ההפתעה הגדולה שלנו היא שכאשר יעקב רואה את עשיו, ועשיו בא לקראתו, מסופר עלינו במפורש שמשתחווה 7 פעמים, משתחווה לפני עשיו, בהתרפסות מאוד גדולה, מתוך פחד היום, ובמקום זאת וירוץ עשיו לקראתו, ויחבקהו, ויפול על צווארו, וישקהו ויבכו. איזה קתרזיס של מפגש של 2 אחים, נשיקה, אהבה, כל מה שיעקב חשש ממנו, בכלל לא התממש. ובאמת אחד המדרשים אומר דבר מדהים, ידוע שעשיו שונא את יעקב. לאורך כל ההיסטוריה, יעקב מרגיש שעשיו שונא אותו. בין אם עשיו זה רומי, או עשיו זה ביזנץ, או עשיו זה גרמניה, לא חושב, תמיד יש איזה עשיו, ידוע שעשיו שונא את יעקב. אלא פה נהפכו רחמיו באותה שעה, ונשקו
בכל ליבו. לפתע איזה מין מטמורפוזה בדמויות. חכם אחר לא מקבל את זה. הוא לא מוכן להסכים שעשיו יתנהג. כן, כבר סימד את המדרש הידוע, כיוון שהמילים וישקהו בתורה מסומנים עם נקודות מעליהם, ו' י' ש' ק' יש נקודות, והנקודות האלה הן בעייתיות תמיד בטקסט המקרא, אז אומר רבי ינאי הוא לא רצה לנשק אותו, הוא בא לנשוך אותו. אבל מה שקרה באותו רגע, צווארו של יעקב הפך לשיש, וכאשר עשיו נוגס בשיש הזה, שיניו כהות, ולכן נאמר וישקהו, למרות שהתכוון לנשוך אותו. אבל בכל מקרה, זה פחד שלא יתממש, חשש שלא יתממש, שמזכיר לי מה שאמרת לפני רגע, על כך שבעצם נטשת את העבודה, וחזרת אליה. אולי נתחיל מכאן עוד פעם. מה ההיסטוריה של העבודה הזאת, מתחילתה? קצת בדומה למהלך הראשוני, למהלך של הסיפור פה של יעקב, עמדתי מול פחד, פשוט עמדתי. ברגע שהכרתי בפחד שאני לא אצליח להגשים את החלום שלי, וזה היה פחד מאוד מאוד גדול, לא להצליח, החלטתי לזוז הצידה, לא להיות ציירת. ההגדרה של להיות ציירת הייתה ההגדרה שלי בעולם, היא הייתה השריון, הגלימה, דרכה בכלל, העזתי לצאת החוצה, ולהשיל את זה היה מתוך פחד גדול, מתוך הכרה בפחד הגדול, מתוך תחושה של כישלון, לא מתוך תחושה נעימה, אבל ההסכמה לשחרר פחד היא רגע מאוד קשה, אבל הוא גם רגע בעצם שאתה מתחיל להצמיח משהו בצד הפחד. וזה מה שעשיתי במשך 4 שנים בדוד ילין. ולא ציירת בשנים האלה? ציירתי. אז את זה ציירתי בשנה הראשונה במסגרת אחד הקורסים. למדתי והשארתי לעצמי את הסטודיו, לשמחתי התאפשר לי כלכלית להשאיר את הסטודיו, ובימי שישי הייתי הולכת ומציירת. אבל היה שם משהו, זו הייתה זירה אחרת, זו לא הייתה זירה שיפוטית, זו לא הייתה זירה של ליצור משהו, זו לא היה הזירה שבאתי ממנה, זו הייתה כאילו אותו עולם, אבל לגלות אותו ממקום אחר, ממקום משוחרר יותר, ממקום משחקי, ממקום של גילוי, ממקום של נטול פחד, אפילו נטול מבט חיצוני, מה יגידו עליי, מה אני אהיה, וזה היה מקום מאוד מאוד מבריא, הוא הצמיח פשוט איזשהו משהו שיכל אחר כך לחזור ולהתמודד עם הם כבר לא היו פחדים, פשוט לגלות שזה כבר לא משהו מאיים, הדבר שפעם איים. ואז השלמת יצירה. ואז המיטה הגיעה, ואז בסיום הלימודים החלטתי שאני לא רוצה להיות מטפלת, כלומר שהייתי רוצה, אבל שאני לא יכולה גם להיות יוצרת וגם מטפלת, שאלה 2 תחומים שדורשים התמסרות מוחלטת. ואני מאמינה שיצירה דורשת התמסרות, כל יצירה, והחלטתי לחזור לסטודיו, אבל חזרתי, הייתי אדם אחר לגמרי, בעיקר מול הפחדים ומול הציור. הייתי צריכה לכונן הסכמים חדשים ביני לבין הציור. זה בא לידי ביטוי בשינוי האופי שלו, בשינוי הטכניקה? כן. לא המשכתי את הציור. 3 שורות הראשונות שהיו בסיום הלימודים, נשארו, ואני פניתי כבר למשהו אחר. הם 3 התחתונות, לא הבנתי. שורה שלישית, רביעית וחמישית. המרכז המעגל בעצם. בה רואים יותר את דמויות, את הריאליסטיות, את הפעולות שלהם. יש טיפוסים, יש סיפורי חיים, יש מאבקים בין דמויות, יש אנשים שמפחדים, יש המון תנועות ידיים, מגעים, מבעי גוף, כאילו. לכל דמות יש לה את הסיפור שלה. ובעצם הדימוי הזה שנלקח מתוך מסיבות בוץ,
שבהן אנשים הולכים ומבקשים לשחק, מבקשים מגע חם אחד עם השני, לא בארץ, בעולם. היה המקום שהתחלתי בו את לימודי הטיפול, המקום שרציתי לצאת לעולם, רציתי לצאת, לפגוש סיפורים, לפגוש אנשים, לצאת מהסטודיו ומהלבדות הזו, שאז הייתה מאוד מאוד ריקה, הרגישה לי מאוד ריקה, ורציתי לפגוש באנשים, וכשסיימתי את לימודי הטיפול הייתי כבר במקום אחר, לא עניין אותי לגעת באנשים. דרך הציור אני נוגעת במשהו. משהו דרך החוץ, דרך הדימוי, אני נוגעת במשהו בפנים, והמקום הזה הוא כבר לא היה קיים, הייתי במקום אחר. וכשהעמיתה הגיעה וביקש ממני להגדיל את העבודה, באמת התחלתי, אמרתי ברור מה, זה מאוד קל, עושים הגדלה, מגדילים, והתחלתי את הדימויים של אותם אנשים נאבקים לעוד 2 שורות התחתונות, אבל לא הצלחתי לעשות אותם. לא הייתי במקום הזה, זה הרגיש לי כמו, אני אומרת, חוברת צביעה, שזה מקום מאוד קשה בעיניי, כי החוזה שלי עם הציור, והיום זה גם בהסכמה גדולה ובאהבה גדולה ובזכות גדולה שיש לי את האפשרות, היא שהוא מדבר עם משהו חי בתוכי, שהוא לא ברור לי, שהוא אפילו לא ידוע לי. אני רק מרגישה איזו לחלוכית של משהו חי, שדרך הציור הוא מתחיל להתנסח ולקבל ממשות במציאות. במובן הזה גם הציור בורא מציאות ביחד איתי. הרבה פעמים הוא קורא משהו בציור ואחר כך הוא קורא במציאות. שזה גם מדהים, אבל גם מאוד מלחיץ. אז החלק שהוספת אחר כך שונה באופיו מהחלק שדוב ראה? בשלב הראשון עשיתי את האוטומט, ואפשר לראות בחלק מהשורה התחתונה את אותן דמויות שהמשכתי, וזה לא הצליח, ופניתי הצידה. גם פה שוב, אמנם לא הצידה מהסטודיו, לא הלכתי לארץ זרה, כבר הייתי באותה ארץ, ויצרתי סדרה של עבודות אחרת, שבה התגלתה לי בתוך אותה נקודה, אני מציירת על עץ, מאז ימי המדרשה, בשמן על עץ, ופתאום התגלה לי עוד חדר, עוד חלל, עוד עולם, בתוך אותו מדיום, בתוך אותו מקום, ורואים את זה בשורה התחתונה בעצם, ובמעבר פנימה, בעצם הטכניקה של קילופי הגרונט, שאולי אני מציירת על עץ, אני מזמינה מנגר עץ, ואז עץ כלשהו זה עץ מיוחד של בור. היום העצים כולם מיוצרים בסין, שהם מאוד בעייתיים, הם מאוד לא איכותיים, ויש עץ בירג' מסוים שהוא יחסית איכותי, העובי שלו הוא בהתאם למשקל שאני יכולה לשאת, כן, והמסגרות, ויש מסגור מאחורנית כדי שהעץ לא יזוז, עץ זה דבר חי, והוא זז, הוא נושם, ויש מסגרת חיצונית בחיבור של צפים, זה חיבור בלי מסמרים כדי שלא תהיה חלודה, באיזה מחשבה על הנצח, שאם זה ישרוד. ועל השכבה, על העץ, אני משייפת אותו ומורחת שכבת יסוד על בסיס מים, על בסיס אקרילי, שהוא הג'סו והגרונט, כדי שהשמן לא יחלחל לתוך הסיבים של העץ. זה שכבת היסוד. וכשהייתי שוב מתוסכלת והרגשתי שוב שאני לא, משהו פה לא, אני לא אצליח להתממש. ואני לא אצליח לעמוד במשימה. פניתי הצידה והתחלתי לצייר ציור שלא אהבתי וכיסיתי אותו, כלומר היה את העץ, את שכבת הג'סו, עליו היה ציור שלא רציתי וכיסיתי אותו שוב בגרונט, שוב במים. תחשוב, מים, שמן, מים, שמן, וכששייפתי על מנת להחליק את הג'סו, היו חלקים שלא נדבקו, של שכבת ג'סו שלא נדבקה לשמן. זה כמו קילוף כזה. והתחילו להיווצר קילופים. ואז גיליתי מטמון,
והתחלתי בעצם לצייר ציורים, לחסות אותם ולהתחיל לחשוף דברים כשלא ידעתי מה נחשף, ממש ציירתי ציור שלם, כיסיתי, חשפתי קרעים, שייפתי, מצאתי טינר מיוחד שמצליח לדקק את שכבת הג'סו, וכששייפתי את שכבה השלישית בעצם של הג'סו, חלקים מהג'סו לא נדבקו לציור שמתחת והתחילו להיווצר קלפים. כן, קצת הרגשתי שאני התחלתי לשחק בתוך הסטודיו, לא סתם עלתה המילה קלפים. התחלתי לקלף חלקים, וציור מלמטה התחיל לצוץ, התחילו להיווצר כל מיני מובלעות כאלה, ודמויות צצו, פנים, מעל שכבה שהוסתרה, ואז ציירתי שוב, ושוב כיסיתי, ובעצם נוצרה מתוך הכיסוי והגילוי, נוצרה לי שכבה חדשה, אחרת, שיש בה תנועה מלמטה למעלה, מהפנים אל החוץ, משהו שבחוויה שלי, הפנימית, כמעט האטומה לעולם, אני לא אשתמש במילה אוטיסטית, אבל היא באמת אטומה לעולם, ביני לבין היצירה, הרגישה לי כמו דיקוק של אור, שכאילו היה אור שהוא היה מאוד נוקשה, ופתאום משהו כמו איזה ממברנה שמאפשרת כניסה ויציאה יותר חופשית של מבעד לשכבות. ואז חזרתי לציור הזה והבנתי איך אני הולכת לסיים אותו, ובאמת ברגע שהתחלתי עם השכבות וקילוף השכבות, הם הכניסו תנועה גם בדרמה האנושית וגם בריאליזם, תנועה נוספת שמאוד אהבתי. כאילו תלת-ממדי עכשיו בעצם, לא? אורך וגם בין השכבות, כן. כמעט תלת-ממדי. ממש. תכף נחזור עוד ליצירה, יש עוד הרבה מאוד שאלות, גם על השם שלה וגם מה רואים פה בעצם, ומי אותם האנשים, אבל עוד רגע, נעסוק רגע תחילה בעוד סיפור אחר, שאולי גם הוא יכול להקרין על ההבנה שלך של היצירה, זה הסיפור של מה שקרה לדינה כאשר היא נפלה בידיו של שכם בן חמור. וזה הסיפור של בראשית פרק ל"ד, שכולו מוקדש לאירוע הקשה הזה. הוא קשה קודם כל כי שנערה נאנסת זה דבר איום ונורא. לא יודע בעולם הקדום, היום בוודאי זה דבר שאנחנו נחרדים ממנו, אולי קיבלו בתנ"ך את זה בצורה יותר פשוטה, לא יודע, לא אדבר על המקרא. התגובה של אחי דינה היא קשה ביותר. כל העיר כולה, כל הגברים של העיר נרצחים, אנשים נלקחות שלל, ודינה נלקחת בכוח חזרה אל משפחתה. וכך מספרת לנו התורה בפרשה הזו. ותצא דינה בת לאה, אשר ילדה ליעקב, לראות בבנות הארץ. סקרנות, היא רוצה לראות את הנשים המקומיות. וירא אותה שכם בן חמור החיבי, נשיא הארץ, ויקח אותה, וישכב אותה, ויעניה. כלומר, המילה ויעניה מוסיפה פה יסוד של בוטות וגסות. זה לא היה שכיבה מתוך איזה מין אהבה, אלא ממש מתוך אונס. ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, ויאהב את הנערה, וידבר על לב הנערה, בסופו של דבר, אחרי דיון שלם, בעורמה גדולה, אחרי דינה, משכנעים את כל אנשי שכם למול, בתוך הבטחה שאם הם ימולו, אז יחיו איתם בקשרים מסחריים, כלכליים ומשפחתיים, ואחז ביום השלישי, כאשר כל אנשי שכם שוכבים בכאבים מן המילה, ויהי ביום השלישי, בהיותם כואבים, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי, אחי דינה, מלאה, איש חרבו, ויבואו על העיר בטח, ויהרגו כל זכר, ואת שכם ואת אביו, ואת כל ממש נקמה, ענישה קולקטיבית, במושגים שלנו היום, והם מושכים חזרה את דינה הביתה, ויעקב זועם עליהם. הוא אומר להם, אחרתם אותי, להבאישני ביושב הארץ, בכנעני בפריזי, ואני מתי מספר, מעט אנשים, ונאספו עליי והיכוני, ונשמדתי אני וביתי. והתשובה המפורסמת שלהם, החזונה יעשו את אחותינו, וכמובן, בזה נגמר סיפור בשאלה הרטורית של האחים, שבאו לנקום את תקמת אחותם שלהם. איך התייחס לסיפור הזה? אם בחיוב או בשלילה, מעניין שיעקב עצמו התייחס בשלילה. כי בסוף ספר בראשית, כאשר יעקב מברך את בניו, שהוא מגיע לשמעון ולוי, הוא אומר עליהם שהם כלי חמאס, נלחמים בכלי חמאס, והוא לא רוצה להיות קשור אליהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי, ארור אפם כי אז, הוא מקלל את כעסם, הוא מעניש אותם. אכלכם ביעקב, ואפיצם בישראל. שבט לוי אין לו נחלה,
הוא מתחלק בין כל השבטים, ושבט שמעון מהר מאוד נבלע בתוך שבט יהודה. במקרא יעקב מקבל את הדברים באופן קשה. מצד שני במדרש, אתה יודע, תמיד אני מלמד מקרא מדרש, שמן מים אמרת? לפעמים זה דומה לאותו דבר עצמו, מקרא מדרש, המדרש משנה את כל התמונה. במדרש ההתייחסות של יעקב נחשבת כדבר חיובי, פרט לפסוק הזה שמתעלמים ממנו, אומרים במפורש שיעקב סייע לבניו במלחמה מול אנשי שכם. יש תיאור ארוך ומפורט איך יהודה נלחם באנשי שכם, כורת ראשים ועורף אנשים ונלחם, ויעקב בא וגם בא לסייע לו. לפי המדרש המעשה הזה של דינה אמנם היה נורא, אבל הנקמה הייתה מוצדקת וראויה, וכמובן להרבה אנשים זה אפילו בסיס לטענות עד ימינו שלנו, על דרך ההתנהגות הנכונה במקרים דומים, ואנחנו לא נגלוש לאקטואליה יתר לעמידה. גם הסיפור הזה הוא סיפור מאוד קשה, של הפעם דמות נשית. תכף אני אחזור אלייך בתור אומנית אישה, אבל נחזור תחילה ליצירה הזאת. קראת ליום דין. מתי בא השם הזה לעולם? השם יום דין התחיל, הוא הגיע יחד עם הדימוי של מלחמות הבוץ, שהוא דימוי שמח וחיובי ושל מגע חם, אבל הוא הזכיר לי שני רפרנסים, הוא הזכיר לי גם צילומים של אחרי אסונות, שבהם מבחינת התנועה והקומפוזיציה יש כאוס ואי סדר, והדברים מפוזרים לכל עבר. יש לי אוסף שאני שוקדת עליו במשך הרבה שנים של צילומים אחרי פיגועים, של ממחנות השמדה, של התרסקות, והדבר הזה הוא משותף לכולם, מבחינת הוקטורים והתנועה שיוצרת כאוס. וההקשר הנוסף היה ציורי יום הדין הקלאסיים, ובייחוד של מיקלאנג'לו וטינטורטו, ובייחוד בסצנות יום הדין הקלאסיים הדתיים, את הרגע שבו החוטאים נזרקים לגיהנום, הם נזרקים למים בשני הציורים, וגם ברגע הזה יש בהלה ויש כאוס ויש אחיזות ידיים, ואנשים מועדים ואנשים נאחזים אחד בשני כדי לא ליפול, ויש חרדה. ועניין אותי באותה תקופה איך מתארים כאוס, איך מתארים באופן הרמוני, כי העבודה שלי עוסקת בארגון ובהרמוניה וביופי בסופו של דבר. איך אני מתארת חרדה, איך אני מתארת פחד, איך אני מתארת את אותם חלקים מאוד קשים בנו כבני אדם, כבני אנוש, ובשלב הזה אבל אני גם ראיתי פה השפעה של בוש אולי, רונימוס, עוד יצירות אחרות, לא רק של... כן, אבל בעיקר אלה היו ממש כמו מנחים בתוך הסטודיו. אז מה המרכז של התמונה בקיצור? החלל הריק? בעצם כשהחלטתי להשלים את העבודה, המשכתי מהמרכז וניסיתי ליצור טבעות וארגון של מעגלים על ציר אמצע. יש פה סדר בקומפוזיציה ויש פה ניסיון להפר את הסדר. ההפרה של הסדר היא מכמה כיוונים. אתה לא יכול להפר סדר ממקום צפוי. היא גם, הסדר מופר מכיוון, מהשכבה התחתונה בחלק העליון, יש את שכבת הגרונט התחתונה שפורצת וקורעת את הדימוי. אוקיי? אז זה משהו שמלמטה פורץ למעלה. בשכבה של הקילופים יש בעצם הפרה של סדר מתוך שכבות שמוטמעות אחת בשנייה. יש פה בעצם נקודת מבט, חלק מהדמויות ניתן להסתכל עליהן כמו מרחפן, כאילו נקודת מבט חיצונית, וחלק מההתייחסויות כמו בחלק התחתון, שזה בעצם כמו נכנסים פנימה לתוך רזולוציה
של מתחת לאור, בתוך הגוף. יש פה איזו רזולוציה מאוד מאוד פנימית כמו ברנטגן. זאת אומרת, כל הפנים, חוץ, ימין, שמאל, הכיוונים שמבקשים לפרוץ מבפנים החוצה ומהחוצה פנימה, הכיוונים של זה הדבר שניסיתי, שעמלתי עליו. יש חיבורים שאין בהם רצף בין עבודה לעבודה, כדי ליצור רצף וגם להפר אותו. כאוס וגם פחד, וגם כל ההתייחסויות בטקסט המקראי, אלה דברים מאוד מאוד עמוקים וקשים בנפש, בהיותנו חיים פה בעולם הדואלי, החומרי, וזה העולם, זה המימד שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים במימד חומרי, במימד דואלי, במימד כותבי. כשאני רואה את היותנו חיים ומה זה להיות חי לעומת מה לא להיות חי, זה בדיוק התנועה על הרצף הזה בין הכתבים, תנועה שהיא דיאלקטית וסותרת והיא בו זמנית והיא לא נופלת לכתבים, היא כל הזמן, ושם יש חיים, וזה ניסיתי ללכוד, משהו שאי אפשר ללכוד אותו בעצם. אבל קראת ליצירה יום דין. בהסבר כאן שכתב דוקטור מנדלסון, לא אתבלבל עכשיו, הוא אומר שבכוונה השמטת את האות ה', זה לא יום הדין האחד והיחיד, אלא זה יום דין, ויש משמעות לדעתך לפרשנות הזאת, שזה לא יום הדין, אלא יום דין בכלל. יום דין מסמל בשבילי עונש. יום דין בשבילי זה לא יום של שמחה. ואני דווקא רואה פה המון שמחה, הרבה התלהבות, הרבה שמחה, הרבה פריקת עול. הרבה חיים. הרבה חיים. אז השם יום דין. תראה, זה לא יום הדין, הוא גם לא יום, זה לא יום שצפוי לנו, שאנחנו הולכים לקראתו, שהחיים פה הם מולו. זה אותו רגע של סדר בכאוטיות שלנו, של ארגון, של יצירה, של בריאה, שהוא ביום יום, וברגע הזה, בכל רגע של יצירה, בכל רגע חיים, יש את כל הסיפור כולו, גם את הסיפור של הפחד וגם את הסיפור של הצמיחה והברכה והגאולה. כאילו הדברים הם משולבים. הם משולבים והם חלק מהאנושיות שלנו היומיומית. ולכן זה היה גדול מבחינתי להוסיף את ההי לתוך. רציתי באיזשהו אופן לקרב את זה וקצת להמעיט קצת זה באמת נאמר פה בדברי ההסבר שמופיעים פה בשוליים. כאילו אני לא יודעת אם זה ממעיט או לא, אבל זה בעצם מחזיר אלינו, כלומר את כל היראה ואת כל הגדולה ואת כל מיום הדין, אני בעצם, יש פה משהו אולי מגלומני אפילו, אני מביאה לתוך היום שלנו. בסדר גמור, זה זכותך, זה הבנה שלך. עכשיו דינה היא כמובן אישה, יעקב הוא היה גבר. יש פה נשים וגברים ביחס שווה פחות או יותר? איך את זוכרת את היצירה הזאת? מה המקום הנשי בתוך היצירה הזאת? היצירה הזו היא נשית כי אישה, כי אני יצרתי אותה, ואני מאוד מחוברת לנשיות שלי ושל ההיסטוריה הנשית, למאבקים הנשיים, לעצמאות את פמיניסטית? מאוד, בשמחה, וחושבת שכל אישה צריכה להכיר תודה לכל מי שנשכבו תחת וחירפו נפשם כדי לאפשר לנו זכות בחירה, כדי לאפשר לך לשבת איתי עכשיו ולשאול אותי ולהיות שוות ערך. זה הזכות שלי, זה לא הזכות שלה. פמיניזם הוא לא רק של נשים. אני יודע. אני חושבת שגברים, התפקידים המסורתיים הטילו עליהם המון מגבלות וסגרו אותם בתוך מקומות שאני חושבת שכולם מרוויחים מזה. אז ראיתי שהתחמקת מן השאלה אם את פמיניסטית מזרחית דווקא, בשל מוצא אביך. יש משהו בדבר הזה? היית מגדירה את עצמך כפמיניסטית עם ניחוח מזרחי דווקא? או שזה לא הדבר הקובע כאן?
אני חקרתי במשך הרבה שנים את האחריות הזו להיקרא מזרחית. כל נושא דגל יש לו אחריות. אני לא יכולה לקחת על עצמי את האחריות הזו, כי אני יכולה לומר שאני, שוב, מי שעושה, זה נושא מאוד מורכב. המזרחיות לא מתמצתת בוואו, היא עניין חברתי ועניין נפשי ועניין תרבותי ועניין כלכלי. אני לא מתעסקת עם זה. הייתי צריכה לצאת בעצם מהנרטיבים ומהסיפור ומהסכסוך המזרחי והאשכנזי, דרך אגב, שניהם בני מהגרים שחלק, החיבור שלהם היה מתוך לזנוח את העבר שלהם ולברוא משהו חדש. שניהם התכחשו וביקשו לגזום את השורשים. אני במהלך שלי, בגדילה שלי, ירדתי לשורשים האלה וירדתי לשורשים האלה, ובסופו של דבר הצמחתי את השורשים שלי. אני דומה בחזות לאבא שלי, אבל יש לי גם, ולכן זה מזרחי, אבל כי הוא כהה אור יותר, אבל גם כהות היא עניין יחסית. אני לא יודעת, זה לא משהו שהעסיק אותי, גם לא הנשיות במובן של יש פה ניסיון לתאר הוויה קיומית. הוויה קיומית מנקודת המבט הנשית שלי. ונקודת המבט הנשית שלי היא זו שבעצם ביטלה יצרה את המעגליות בקומפוזיציה. בעצם הטמיעה את מתחת לפני האדמה ואת השמיים ביחד עם מה שמתרחש על פני האדמה, ביטלה את ההפרדות, ביקשה ליצור חיבורים וזהויות בין מה שהתפיסה המסורתית, הקלאסית שהיא מוטמעת בכולנו. השופט והדין הוא בכולנו. אבל רציתי, ויש בזה משהו אולי נשי, אבל אני מכירה גם גברים, היו לי מורה דרך גברים מדהימים שהובילו אותי למקום הזה, לכן אני חייבת להם המון. מי שהצמיח בי שפה רכה, שפה פשרנית, שפה שמוכנה לראות זוויות מעודנות, הם דווקא גברים. אז שוב, אז מה זה... השאלה שלי הייתה פשטנית מדי, והתשובה הרבה יותר מורכבת. כן, כן. רגע, נחזור לדינה. לכן אני לא אוהבת... תיוג. פחות, כן. נכון. אוקיי, אז בוא נחזור רגע לדינה. בכל זאת, יש לנו חוב גם לפרשת השבוע. אז מה עמדתה של דינה בכל הסיפור הזה? לכאורה היא שותקת. אין אף מילה בסיפור המקרי שנוטים לדינה לומר משהו. שכם לוקח אותה, שולל אותה, שוכב איתה, אחיה מחזירים אותה. לדינה אין say בסיפור המקרי. אבל ברור שבעולם שבא לאחר מכן, העולם של חז"ל, שהוא במידה מסוימת גנט פמיניסטי, בזה שנותן גם לנשים קול, יש כמה וכמה פיתוחים מאוד מעניינים של סיפור דינה לכיוונים שונים. מצד אחד מאשימים אותה במה שקרה. אישה לא צריכה להסתובב בחוץ. סליחה שאני נשמע קצת שוביניסט, אבל זה מה שאומר אחד המדרשים. דינה בת יעקב, אם הייתה יושבת בבית, לא הייתה מתקלקלת. אבל כיוון שיצאה לראות את הבנות המקומיות, ונכנסה למעגלים חדשים, קרה לה מה שקרה, ואני מתאר לעצמי שיש בעולם, והיו בעולם אנשים שכך בעצם מאשימים את הקורבן, בעצם שהוא אשם בכל הדבר עצמו. לולא התלבש בדרך הזאת, לולא הלך למקום הזה, לולא לא היה קורה דבר. יש גם מדרש כזה, שרואה אותה כאשמה במה שקרה לה. מדרש אחר נורא מעניין, מאשים דווקא את יעקב. רואה את אונס דינה כאונס ליעקב. מחזיר אותנו למפגש של יעקב עם עשיו. במפגש יעקב עם עשיו, יעקב משתדל להסתיר את ילדיו. הוא הולך קדימה, משאיר את כולם אחורנית,
את לאה ובניה ובנותיה, את דינה וכולי. הוא אומר על זה המדרש, דבר מעניין, שיעקב הסתיר את דינה בתוך תיבה, שעשיו בכלל לא יראה אותה. נטל יעקב דינה ונתנה בתיבה שלא יראה אותה עשיו ויטול אותה לאישה. אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, חסכת אותה ממנו, כלומר מנעת אותה ממנו, חייך במקום לעשיו היא תיפול לאדם ערל וזה לשכם בן חמור, כי עשיו היה נימול. עשיו בן רבקה היה נימול. אתה לא נתת אותה לעשיו, היא עכשיו בתור עונש תיפול לידי אדם אחר, לא נימול. מדוע? אילו הייתה נישאת לעשיו, שמא הייתה מגיירת אותו. אולי הייתה מחזירה אותו בתשובה, ויעקב פספסת, אומר לו בלשון מודרנית, את האפשרות לתקן את העניין. כך שלא דינה אשמה, אלא למעשה לפי המדרש הזה אפשר להאשים את יעקב, אבל יש גם כיוון אחר לחלוטין לכל הנושא הזה, שרואה את כל המעשה כמעשה מכוון מראש לטובת יוסף, שנזכיר אותו בפרשות הבאות. וזה כמובן שאלות, למי נישא יוסף. על פי הסיפור המקראי, יוסף מתחתן עם אסנת וישמה. אסנת בת פוטיפרה, כהן און. הוא נשא אישה מצריה. דבר שהיה קשה מאוד למקורות שלאחר המקרא לקבל, כי בתפיסתם שלהם נישואים למצרים זה דבר אסור לחלוטין. והנה יוסף מתחתן עם אישה מצריה. לכן נולדה מסורת מאוד מאוד מורכבת, שדינה, שהייתה נאנסה בידי שכם, ילדה בת. והבת הזאת היא אסנת. ואסנת גירשו מן הבית בבושת פנים, שנולדה ממעשה מזעזע של אונס, ואיכשהו התגלגלה אל מצרים, ושם מצא אותה פוטיפר או פוטיפרה, ואימץ אותה, ולאחר מכן שיוסף מתחתן איתה, הוא למעשה מתחתן עם אחייניתו, עם ביתה של דינה אחותו, ומבחינה זו הכשרנו, את הנישואים של יוסף, ואז כל הסיפור האונס הגדול הזה, בסופו של דבר, הצמיח לעם ישראל בשורה גדולה, משום מאסנת נולדו אפרים ומנשה, 2 שבטים בישראל, כך שאתה עוסק בסיפור הזה של האונס, אתה מאוד מתקשה במקורות, כדי להבין, אני מתייחס עליו לוקלית כדבר נורא, אישה נאנסת, או בתמונה ההיסטורית הכללית כמשהו הרבה יותר חיובי. ומה שעוד מצא מאוד מאוד חן בעיניי, שנאמר בספר בראשית, שאחריה של דינה, שמעון ולוי, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. הם לוקחים אותה ויוצאים, ואומר המדרש בעל כורחה. היא לא רצתה לצאת. בסופו של דבר, לאחר שנאנסה על ידי הנסיך, בנו של איש העיר, ודאי חיה בפינוק גדול, פרינססה. טוב היה לה, בסופו של דבר, נודע לה אפילו בת, מדוע שתצאת? גררו אותה בעל כורחה, ואפילו אמרה להם, מה הייתי עכשיו? אנה הולכת חרפתי, ועל זה מספר המדרש המבהים הזה, ששמעון נשבע לה שהתחתן איתה, ייקח אותה לאישה, ודינה הסכימה לצאת מבית שכם וחמור, רק מתוך הסכמה שהיא תינשא לשמעון, והיא נישאה לפי המדרש לשמעון, והיה לה גם בן בשם שאול. כך שבסך הכל יש פה, אם לא ציור, יש פה רומן. אפשר לבנות פה רומן שלם ביותר, ואת אמר לי שדינה היא צדות שחביבה עלייך. זהו, שאני מאוד מאוד אוהבת את דינה, אני אוהבת את הסיפור. שוב, צריך להבדיל בין ברמה, צריך לעשות הבדלה. אונס, כל המעשים האלה במציאות הם מעשים שלא יעשו, אוקיי? אבל... understatement, כן. לגמרי, כן. חרפה. אבל אני קראתי את הסיפור מזווית שרואה, שרואה את הכוח של דינה כנערה, יש לה 12 אחים, נכון? בנים, לצאת לעולם בלי חשש, כאילו וואו, איזה ביטחון היא גדלה בו. זה היה נראה לי משהו מעורר בכלל על הבית שהיא גדלה בו, ועל הסקרנות. כי אתה יוצא לעולם כשיש לך ביטחון בבית, אתה מוכן לצאת ולחקור את העולם. ואז את כל ההשתלשלות כמרכיבים באותו עולם סגור, לא פרגמטי, לא מציאותי, שלכל אחד מהדמויות יש תפקיד בתוך עולם, תכף אני אסביר. יש את הקורבן, כשיעקב הוא לא בתוך הסיפור של הפגיעה, הוא מייצג
וגם הוא מייצג את המציאות, אוקיי? יש את הפגיעה כשאתה נפגע במיוחד בשלבים ראשונים, בשלבים צעירים, הנפש נכנסת לכאוס, הנפש נוצרים בקרעים, גדילה, צמיחה טבעית היא אינהרנטית לתוך לעבר ולעתיד, אבל כשיש טראומה נוצרים קרעים במבנה, ובתוך הקרעים האלה צצים דמויות בנפש של אותו אדם שנפגע, שאחד מהם הוא הדמות התמה והמאמינה והסומכת, שפתאום בלי שהיא בכלל משום מקום נחטפת ומתחזרים אליה, וקורא לה את הדבר הכי גרוע שיכול לקרות בעולם, הנגדי לתום. ומצד שני יש את השווה, את בן מושל שכם, שלוקח, שמתאהב, שחומד, שלוקח לעצמו בכוח כי הוא יכול. ויש את האחים, שאני כמו המדרשים, מתוך אותו עולם, עונים באותו יחס לפגיעה. הם דורשים, כמו שהייתה פגיעה, יש דמויות שמבקשות לנקום בתוך המארג הנפשי של אדם שנפגע, בתוך אותם הקרעים, והאחים האלה הביולוגיים שלה עשו את מה שהם היו צריכים לעשות במערך הזה של מי שנפגע, וזה שהיא נשארה שם זה מאוד מתאים לדמות, למארג נפשי שעשו לו משהו שהוא לא יוכל לשאת, כי הוא הרבה פעמים או מאשים את עצמו, או מזדהה. כלומר, כל הקולות האלה אני מכניסה פנימה לתוך הדמויות. הקולות שהאשימו את דינה האשימה את עצמה. הקולות שהאשימו שהיא לא רצתה ללכת, כי אתה מזדהה עם הדמות שהייתה, אתה קטן, היא הייתה קטנה וצעירה, ומישהו גדול, מושל שכם, בא ואמר לה, זו המציאות העכשווית. לכן הם כאילו פרגמנטים, מין ארכיטיפים, בתוך מארג שהוא אוניברסלי דרך אגב בעיניי, מארג של פגיעה נפשית. ויעקב הוא מחוץ לזה, הוא רואה את המציאות והוא צודק, הם עם קטן, יכולים לפגוע בהם, נכון. עונש קולקטיבי הוא לא דבר ראוי בבנייה של עם, בכלל בבנייה, במציאות החלקים האלה, הנוקמים, השובים, התמימים, הם לא יכולים להתקיים במציאות, ויעקב פה הוא גם, להבנתי, הוא לא קרא לו כלום, הוא צדק כאילו, נכון? הוא לא קרא לעמו כלום, נכון. על אף הפגיעה באנשי שכם. זאת אומרת שהיה משהו, ואלה שני עולמות שהם, ניסיתי גם בקראים, יש פה עולם בתוך עולם, והוא פנימה והחוצה בו זמנית, וזה משהו שהוא מאורגן מדהים בפרשה הזו בעיניי. שנים לקח אחר כך פרויד לאנשים להבין איך הדבר הזה בחוץ במציאות הוא בעצם משקף גם מציאות פנימית. זו יצירה צריך לעמוד מולה הרבה מאוד זמן כדי לעכל את כל המרכיבים שיש בתוכה, כל הכיוונים שהסברת עליהם, כל הסיבוביות, כל השמחה וכל העצב והכעס. אני ראיתי פה קרנבל אחד גדול, אני לא חשתי פה באיזה טראומות גדולות, ויכול להיות שאני קראתי מתוך עצמי. בסופו של דבר, כמו שאמרתי בהתחלה, היום המשקיף הוא הדמות העיקרית, לא האומן, סליחה, ולא היצירה, אלא מי שמסתכל, ו10 אנשים שונים יביטו באותה יצירה ויראו בה 10 דברים שונים, ואת תגידי, יופי, ואת תגידי יפה. לא תשמחי לפרשנות אחת בלבד, גם אם היא שלך וגם אם היא יפה. אז אני מודה לך, נטע, למדתי המון, אף פעם לא דיברתי עם אומנית, ומול היצירה שלה, ובטוח שיש נשארו הרבה מאוד שאלות שלא דיברנו בהן, אבל על זה כבר נאמר, ואידך זיל גמור, ואי אפשר את הכל לסיים. אני רוצה להודות לך, גם על הפרשנות האופטימית הזו, כי היא קיימת פה, היא קיימת לגמרי, היא עוד רובד, כי אחרת אם אין אמונה בדבר, אז אין אפשרות לא ליצור ולא לשמוח ולהתקיים. אני מאמין שיש דין, למרות שאנחנו לא רואים אותו במקרה הספציפי הזה. מכל מקום, שוב, הזמן עומד נגדנו באוכרינו, אפשר לומר הרבה יותר, וכל הממשיך הרי זה משובח, אבל תודה רבה. שוב פעם אחרונה לנטע
אמר לי, נבון, לא דיברנו על דובה לבעלך, אולי טוב שכך, כי את באת פה בזכות עצמך, ותודה רבה למי שהשתתף איתנו באירוע הזה. שבוע הבא אנחנו בפרשה נוספת, בינתיים שבת שלום ודרך צלחה.